שלום לכולם. אני יודע שלא דיברנו הרבה זמן, אבל בגלל המצב חשבתי לתת לכם עצה שתעזור. יש הרבה אנשים היום בחרדות, בלחצים, בגלל המצב שאנחנו נמצאים בו. עם ישראל נמצא במצב לא כל כך טוב, אוקיי? ואני מאמין שכן יצא מזה טוב בסופו של דבר, כי אנחנו עם ישראל, זה הקטע שלנו. אבל בינתיים אני רוצה לתת לכם כלי שתוכלו לעבור את התקופה הזאת בשלום, בנחת, אוקיי? אז ככה, לכל אחד מאיתנו יש מעגלים, אוקיי? מעגל ראשון, תדמיינו, מעגל של מכמה סנטים, בוא נגיד חצי מטר מסביבכם. זה מעגל אחד. עוד מעגל של כמה מטרים ממכם. עוד מעגל של כמה עשרות מטרים. עוד מעגל של מאות מטרים ממכם. וכן מעגלים ומעגלים שמעקיפים אותנו. מעגל הראשון, הקרוב ביותר, זה הגוף שלכם. זה הנפש שלכם. תדאגו, זה המעגל הכי חשוב. קודם כל אתם דואגים למעגל הקרוב ביותר אליכם, שזה אתם. אוקיי? ללב שלכם. אוכל נכון. ספורט, כמה שאפשר. לשתות מספיק. לדאוג לנפש. לשמוע מוזיקה. לשמוע דברים שמחיים אתכם. לראות חיובי. תדאגו, זה הכי חשוב. אף אחד לא יותר חשוב מהמעגל הראשון. זה הטופ, זה הכתר. זה המעגל של הכתר שלכם, זה אתם. בלעדיכם אין כלום. אוקיי? המעגל הרחב יותר של כמה מטרים. זה משפחה קרובה. זה הילדים שלכם. זה הקרובים שלכם. אנחנו יצור חברתי, אוקיי? אחרי שתשיגו שליטה על המעגל הראשון, תיצרו שליטה ותשיגו שליטה על המעגל השני, שזה המשפחה, שזה סובבים אתכם, אוקיי? עכשיו, מעגל הבא, השגתם קודם כל שליטה, דאגתם לילדים, דאגתם לאוכל בריא, דאגתם לשתייה, דאגתם לנחת, לחיוביות, למוזיקה טובה, שישמעו דברים נכונים, אוקיי? לתת להם כוחות נפש לסביבה שלכם, להאיר, לתת להם אור כמה שצריך. דאגתם למעגל הזה, מעגל הבא, אוקיי? לבית שלכם, לסביבה שלכם, שתהיה נקייה, שתהיה מסודרת, תתחברו לחברים טובים, לאנשים שעוזרים לכם, שמקדמים אתכם, אוקיי? יש את הסוג האנשים שמפיצים לא אור, מפיצים חושך לכולם, מדברים דברים לא טובים, כל היום עסוקים בחושך, אוקיי? אם לא אתם לא יכולים להשפיע עליהם, אין לכם השפעה עליהם, הם לא מקבלים ממכם אור, אוקיי? אז תנקו אותם, תנקו את המעגל השלישי הזה, תהיו סביבה של אור. הלאה, תדאגו לסביבה שאתם חיים בה, באיזה שכונה אתם חיים, טוב לכם שם, לא טוב לכם שם, אוקיי? אם אתם צריכים לעבור משם, תעברו משם, תהיו בסביבה יותר טובה. עכשיו, יש מעגלים יותר גדולים ויותר רחוקים ממכם. מה שאנשים היום, במיוחד בתקופה הזאת, עושים, הם לוקחים את המעגל הקיצון ומכניסים אותו למעגל הראשון, לכתר, לאישי שלהם, אוקיי? ואז הם נפגעים. אני מבקש ממכם לא להתעסק. אתם יכולים לשמוע מה קורה, להיות מודעים. אף אחד לא מבקש מכם לא להיות מודעים. אתם חייבים להיות מודעים. אבל לקחת מחשבות, אני שומע מאנשים כל מיני, אני לא רוצה להגיד כי זה יעורר פה כל מיני נושא שיחה, אבל דברים שאין לנו שליטה עליהם, בהשתלשלות זה כן יכול להגיע אלינו, כן? אבל אם אני לא אהיה חזק במעגלים מסביבי, אז זה למה? אז זה כן יכול להגיע ולחדור אליי. אז אני צריך לבנות את החומות האלה חזקות, אני צריך גוף בריא, אני צריך נפש בריאה, אני צריך שהילדים שלי יהיו מוגנים, אני צריך שהמשפחה שלי תהיה מוגנת, אני צריך שהאזור, הבית שאני גר בו, שיהיה לי נוח בו, אני צריך שאני אהיה בשכונה נכונה לי, אוקיי? ואז אני אהיה מוגן. עכשיו, אל תיקחו, אתם לוקחים דברים מחול, דברים שקרו היום, פעם היה יותר נחת, לא היה את הטלוויזיה, לא היה את החדשות כל היום, לא היה את כל מה שקורה בכל העולם, מספיק מה שקורה לנו מסביבנו. הנפש כבר לא עומדת בזה.
אנשים כבר בחרדות, כל דבר מקפיץ אותם, נכון? אנחנו בתקופה לא קלה, לא קלה, אבל אל תוסיפו על עצמכם. תתחילו לבנות את המעגלים שלכם, תתרכזו עוד פעם, אני חוזר, מעגל ראשון, תתרכזו בגוף שלכם. אני לא אומר להיות מנותקים, אני אומר איך לבנות, אני נותן לכם כלי איך לבנות הגנה נטולת חרדות, נטולת פחדים, לתת לדברים לעבור לידכם, מה שמיותר, כן? תדאגו למעגל הראשון, תבנו אותו. תהיו חזקים, רק אחר כך תוכלו לדאוג למעגל השני. אמא שבכל יום היא בחרדות, אבא שהוא בחרדות בלחצים. איך הוא ידאג לילדים? איך הוא ישפיע טוב? אוקיי? ילדים שבחרדות, משפחה שבלחצים, איך הם ידאגו לסביבה שלהם אחר כך, איך הבית יהיה נקי, איך הבית יהיה מסודר, איך לא יהיה חסר דברים בבית, איך יביאו פרנסה הבית, איך יביאו פרנסה עם לחצים, אוקיי? תדאגו, תבנו את המעגל הראשון. אני חזק, אני אוכל בריא, אני מטפל בעצמי, אני מכניס לנפש שלי רק אור, רק דברים חיוביים, עד כמה שאפשר. הלאה, לסביבה שלי, הלאה. אתם רואים משהו ממעגל רחוק מאוד, מישהו בא מספר לכם, שמעת מה אמרו? שמעת, הכל עכשיו מנסים לשלוט עלינו, מלמעלה יש כל מיני אנשים אחי, זה לא מעניין אותי, זה קילומטרים ממני. זה קילומטרים ממני. חבר'ה, דמיינו לעצמכם את החומות האלה, תבנו אותם חזק ותהיו מוגנים. מברך את כולנו שבעזרת השם כמה שיותר מהר נוכל לראות את הטוב שיצא מכל מה שעברנו. נשמע בשורות טובות. שלום לכולם. אני יודע שלא דיברנו הרבה זמן, אבל בגלל המצב חשבתי לתת לכם עצה שתעזור